ואלפיים שנה, רבותיי, של סתר פנים נורא והיום. קרוב לאלפיים שנה. שמתעללים בבנים שלו, שאנשים חוטאים ועושים דברים הכי איומים שיכולים להיות. ועושים לך תוכניות נגד השם ונגד התורה ונגד גדולי התורה ונגד משה רבנו ונגד מי שאתה רוצה. אין, העולם הזה השתגע לגמרי. והקדוש ברוך הוא, תורתם ממשיכים להצליח, וכאילו חס ושלום אין אלוקים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. הנה, בבקשה. הם עושים מה שהם רוצים ולא קורה להם כלום. אם היה קורה להם, הייתה מתבטלת הבחירה. תעשו מה שאתם רוצים. מי כמוך באלים, השם באלמים השם. השם רואה ושומע גידופו ושותק. אבל אוי להם לבריות באותו יום שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. רבותיי, אני אומר שהקדוש ברוך הוא לא צריך להעניש אף אחד. לא צריך עונש. לא צריך עונש. לא צריך איסורים. לא צריך מכות. לא צריך כלום. אתם זוכרים. אצל יוסף הצדיק כתוב שיוסף הצדיק קיבל עונש על כל דבר שהוא עשה לאחים שלו. הוא קיבל עונש על זה שקרא לה, אמר שהאחים שלו הם אוכלים עבר מן החי. כתוב שהעונש היה והתבלו את הכותונת בדם. ועל זה שאמר שהם עריות, אז אשת פטיפה. וזה שאמר שקוראים עבדים לעבד נמכר יוסף. לא משנה. שואל, כמדומני זה הסבא מנוברדוק. הוא אומר, אני לא מבין. מילא שהוא נמכר לעבד, אני מבין, זה עונש. ששת פוטיפר התגרתה בו בגללו, ירד לכלא, גם זה עונש. והתבלו את הכותונת בדם? איזה עונש יש בדבר? מה העונש? תבלו את הכותונת בדם. אז רק הוא ברור. לא, לא על זה, סליחה. על זה שהוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, כתוב שמה, וישחטו שעיר איזה. כתוב שהם שחטו. איזה עונש יש בזה שהם שחטו? שמו מה הוא עונה? מביא אל הרעיון. אומר, דע לך, אין עונש. בעולם יותר קשה לראות בעיניים שלך שאתה חיית בטעות. פתאום הוא רואה שהאחים שלו כן שוחטים, ולא אוכלים עבר מן החי, כמו שחשבת. אמרו שוכרים, הנה, טעיתי. לחיות בטעות זה העונש הכי גדול. כשאתה רואה מול העיניים שלך שטעית.